אלישי, מה הציפיות שלך מהליכוד? ציפיות? אני חושב שדבר ראשון באמת שנגמור את המחרת בכיוון האלה גם בשלום וגם שבאמת נתקדם ונתאחד שבאמת שתגיע הליכוד, אני חושב שהציפייה העיקרית זה באמת להציג את כדורסל טוב ולעבור שלום. ומבחינת העובדה שמשחקים פה בבית, איך זה מרגיש לך? אני חושב שעדיין את הצמרמורות ואת הפרפרים, אבל נראה לי ברגע שהתחיל המשחק הראשון ונראה על הפרקט, אז יהיה את כל הדברים. ומבחינה אישית, מה הציפיות שלך מהאליפות? אני חושב שבסופו של דבר באמת כל מה שאני יכול לתרום לדרך הזה, כמו שאני יכול לעזור גם מהניסיון מהאליפויות קודמות וגם בכלל בתור שחקן ומה שארז יצטרך. מבקש מהכמה שיקבל. ולקראת העונה הבאה, מבחינה אישית? תשמע, לא פשוט. אתה יודע, אתה מגיע למועדון שעל הנייר לפחות עלה עכשיו. אני מאמין במקום הזה, אני מאמין במועדון הזה, אני מאמין גם באנשים ששם. אתה יודע, הולך להיות לא פשוט. אנחנו כן רוצים להתברג בהתחלה בפלייאוף בשמינייה הראשונה. שם היינו מגבוד. כמה מילים על המבחרת העתודה והעסק שלהם? מדהים, זאת אומרת, היה כיף לראות אותם, אני חושב שגם הרבה ככה לאט לאט עוד אנשים ועוד אנשים התחילו לצפות יחד עם ההצלחה שלהם. אין ספק שיש להם את המאמן אחד הטובים בארץ. ובאמת גאווה גדולה. ומבחינת הנבחרות שיש לנו בבית, איפה חשבתי היה ילבה עיקרית ומבחינת סיפורים? אני, אתה יודע, אני חושב שכולם זה... אלה משחקים קשים, כולם זה מוקשים. חשוב לצבור גם שיותר ניצחונות כדי לעבור שלב. וזה בסופו של דבר הדבר הכי חשוב. אוקיי, תודה רבה אלישי. תודה לך.